מה נשמע חברים קטנים? אני איש מיני אביר ואני הולך לעשות לכם סרטון הראשון שלי בערוץ הזה אחרי שהסרטון הקודם נמחק לי בערוץ הקודם וגם הערוץ נמחק אז אנחנו משתתפים על זה והמשתמש מר קקי אחרי יצרתי אותו בגיל 3 בגיל 5 טוב יאללה אני בוא נבחר בדמות ניקח את באז שנותור את פרנק שנותור ניקח את פרנק שנותור يا بيبي אני מפסיק לעשות את הסרטון אלון, פתח לי את המדים. אלון, פתח את המדים. סקין גרוע. לא, זה גרוע. אתה רוצה בינתיים לשחק לי פורטנייט? שחק בי כחול נגד אדום, אלון. אם אתה לא משחק, אני אחליף לך מקום. לא, סתם. שחק כחול נגד אדום עכשיו. אז בסדר אם אני שם אותך להקריבות? לא? לקנות. לקנות. איך פתיר הגדול? המשך. טוב, לא משנה. אוקיי, שם את המוט של ספיידרמן, מה אכפת לי? שם את המוט של ספיידרמן בפורטנייט, לא אכפת לי. סרטון הבא אני שם את זה. סרטון הבא אני משחק פורטנייט. בסדר. אבל אתה תיתן לי לסיים את המסלול? כן, עד שאתה לא תסיים אני לא אשחק. אולי אני אשתלט לך באמצע. לא.
אני אגנוב לך באיזה... אני פשוט אצא לך מהמשחק. נראה לי ב10 דקות אני פשוט מסיים את הסרטון, או שזה יהיה חצי דקה. בום. זה מאוד טוב. יש, השלמתי משימה. מה אתה רוצה? מה, בלי אנשים? השני. תלחץ את הג'ויסטיק. זה? כן. פסק דמות חדשה. אביב, תראה. לא אכפת לי. יאללה, שים רדי. שים רדי כבר, תלחץ לשולם. לא הרבה. תציק אותי. תמשיך. לא, אני שמח. תעשה רגע חצי לב איתי. עכשיו שתי ידיים. אביב עכשיו שתי ידיים. הוא הגדתי. אביב, אם אתה מפסיד, את יודעת פותח אביב, תראה, אני דורך על XP. אוקיי, תיקח כבר את ה-XP שלך. יש שם XP, אתה רואה? תקל איפה יש XP? הנה, שם יש XP, אלון. לא אומר לך, אתה צריך תעשי כמה XP שבא לך, אני צריך שתעלה לי מלא XP. ויקטורי! מחר נעשה עוד סרטון. מה?